ברוכים הבאים למדריך איך לענות את הבן שלי 2015. אנחנו לא אחראים על איבוד שמיעה, איבוד ראייה או מוות. אז אתם מוכנים? יופי, בואו נתחיל. הנה הקורבן שלנו להיום, ילד אפס שרואה פורנו. זכרו, לפני שמתחילים בעינוי, ישנם לבדוק שתי דברים. אחד, שהחדר ריק. שתיים, שהילד לא יוכל לברוח מהכיסא במהלך הטיפול. אנחנו הולכים להראות לקורבן חמישה סרטונים. כל אחד מהם יש השפעה משלו. אז למה אנחנו מחכים? בואו נתחיל. ותחליפו מוזיקה. לסרטון הראשון קוראים ספייסל 80 סאבים. בשלב הזה, הקורבן התחרפן לגמרי, אבל לא יותר מדי, זה רק ההתחלה. הסרטון הבא קוראים משעמם לי. זה הזמן שהקורבן יתחיל לאכול נייר כסף. אנא, עיצרו אותו, והמשיכו בטיפול. הסרטון הזה הוא מאוד קרוב לליבי. אני קורא לו אלדין בעצירות. השם של הסרטון משעמם לי סימן קריאה. שלום לכולם, אני רוצה לספר היום לכאלה שעושים סרטונים בגיימינג ומפגעים. בשלב הזה הקורבן התחרפן לגמרי, אבל לא לדאוג, אפשר להרגיע אותו עם איזה בקבוק בראש. לסרטון הבא קוראים צחוק ידה. שלום אנשים, מה קורה? מה יש? בוקר טוב, מה המצלה? באתי לספר לכם שתי בדיחות, מצחיקות ופצצות. אחת נקראת איך מוצאים בן אדם עם שמן קרחת מהבריכה עם פומפניה. זה דבר ראשון. דבר שני, מה זה? קושי דב... סליחה, רגע, אחר. מה זה שחור בקיר, בפינה? זה קושי. זה ההוא. התוכי מסתכל מלמעלה. זה הרגע הסופי שבו הכל מסתיים והקורבן לומד את הלקח.